ואני מזמין את פרופסור ישראל שטאוס לעלות. הוא מנהל מחלקת לפסיכיאטריה במרכז הרפואי מעייני הישועה, פרופסור לפסיכיאטריה בפקולטה לרפואה בתל אביב. נושא המחקר שלו זה פסיכו-פרמקולוגיה, גנטיקה, הדמיה נוירולוגית, נוירוסטרואידים, אפידמיולוגיה ואתיקה. וכעת הוא העורך של כתב העת ישראל ג'ורנל אוף סייקיאטרי, יושב ראש הוועדה האתית של החברה הפסיכיאטרית בישראל. נושא ההרצאה שלו, חוסן ותפקיד הרופא, חוויית אושוויץ. ישראל. אוקיי, טוב, בסדר. אז קודם כל תודה רבה על על הכבוד והזכות לדבר בפורום הזה. אני, יש לי הרבה כבוד לארגון ולכנס ומורי ורבי שמחה שטיין, כל שנה אני נוסע איתו כמדריך לקבוצת של רופאים לפולין או גרמניה, חוויה מאוד חשובה. אני רוצה להציג בפניכם מישהו מאוד מיוחד, אני אקרא לו אפרים, אני כתבתי מאמר עליו ביחד איתו, הוא בן אדם שהיה בגיל 15, נכנס לאושוויץ ביחד עם האח שלו, היה בן 16, הוא דומה לאח שלו, מישהו אמר לו, תגיד לרופא האס-אס, הקצין, שאנחנו מכירים שזה היה מנגלה שאתם תואמים, ויש יותר סיכוי שאתם יכולים לשרוד. הוא אמר שהם תואמים, ומנגלה הזריק את שניהם עם איזה חומר בתוך הלרינקס, כי האח היה כל מיוחד ומצוין והוא לא, ואחרי שנתיים אח שלו, הם שרדו, אח שלו מת נפטר מסרטן של לרינקס, אחרי כמה שנים הוא גם קיבל את סרטן לרינקס והוריד את זה, משהו כמו 20-30 שנה הוא לא דיבר, ובסוף הוא קיבל איזה מחשיב שנתן לו לדבר עם איזה זרם של רע בתוך הרעידות, בתוך הגרון שלו. אז אנחנו כתבנו מאמר על החוסן, כי מה קרה עם אפרים? לא היו לו שום סימנים של דיכאון, חרדה או פוסט-טראומטי, ללא שום פלשבקים או סיוטים, ללא שום כעס או מריות נגד דוקטור מנגלה, למרות שהוא הרס את החיים שלו. אז השאלה למה, איך הוא הצליח? אז הוא דיבר על זה שהיה לו איזו משפחה מאוד חמה, ולמרות שהיו מאוד עניים, שהוא אהב חיים והיה לו יכולת לאתר, היה לו יכולת למצוא איזו משמעות בתוך החיים שלו, והוא תמיד מצא את עצמו את היכולת להיגמש ולהסתדר בכל מצב. הוא אמר שהחיוג אמר שהוא הוציא את הלרינג שלו, שאני עשיתי 50% ממה שצריך כדי להציל אותך, עכשיו זה התור שלך. והוא תמיד ציטט את ויקטור פרנקל, להסתכל חיים בעיניים ועם חיוך. אז הוא לא התעלם מהחוויה שלו, הוא תמיד בודק את זה וחושב על זה, אבל הוא לא נתן לעצמו לסבול מהחוויה הזאת. הוא אומר שזה לא משנה מה קורה לך בחיים, מה שמשנה איך אתה מתבודד עם זה. וזה שינוי פרדיגמטי בתוך פסיכיאטריה. כי שאנחנו רואים לאחרונה, שתמיד בפסיכיאטריה אנחנו מדברים על המחלה, על המטופל, אבל מה העניין של בריאות? אבל זה התנועה של positive psychology, שמדבר על השיפטינג של אג'נדה, לא מדבר כל הזמן על מחלה, אבל מדברים על הדברים חיובים. וזה מביא אותנו למושג של resilience, של חוסן, שזה היכולת להתגמש, ולהתגבר, ולהתמודד, אפילו שמישהו עובר דברים מאוד קשים בחיים, טראומה, דברים מאוד קשים, איומים לעצמו, וזה דומה סוג של flexible adaptation, כדי להתמודד ולהמשיך ולשרוד. אז המחקר ה-resilience זה משהו שאנחנו לא כל כך מכירים, זה כמעט לא בודקים את זה בתוך פסיכיאטריה, אבל לאחרונה יש יותר מודעות לעניין, ועל זה רציתי לדבר. אז בתוך שבועי מלחמה בווייטנאם, אמרו שיש 10 דברים שנותן או עוזר לאנשים להתמודד ולשרוד. זה אופטימיזם, זה אלטרואיזם, זה, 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 זה moral compass, מצפון מוסרי, זה איזה אמונה חזקה במשהו, לפעמים זה יכול להיות אמונה בדת, חוש הומור, דמויות, איזה משמעות בחיים, יכולת
להסתכל ב, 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 ולהתמודד עם, דווקא עם, עם הפחדים שיש להם, ולפעמים אפשר לעזור לאנשים, אפשר לודד את זה, אפשר להתרגל לזה. וכשאנחנו מגיעים לעניין של השואה, אנחנו מדברים כל הזמן על הפוסט-טראומה, על הטראומה של השואה, איך המסכנים הניצולי שואה ומה הם עברו, אבל אנחנו פחות בודקים ומדברים על אלה שעברו את מה שהם עברו, אבל עברו את זה עם איזו גישה חיובית. שאנחנו יודעים, בכל טראומה שיש, יש רק 13-20% של סיכון שמי שבאמת יסבול מ-PTSD, איזו מחלה תזמונת פוסט-טראומטית. ולדוגמה, אנחנו יודעים בארץ, הסיבה הכי גבוהה, הגורם הכי חשוב לפוסט-טראומה זה תאונת דרכים. אבל רק בין 13-20% סובלים מפוסט-טראומה וגם פיגוע. דווקא אם יש משהו שזה הרבה יותר מזה, זה אונס. אונס זה יכול להיות 80% שסובלים מפוסט-טראומה. פוסט-טראומה בהגדרה צריך להיות לא סתם כמו מישהו נכשל במבחן או מישהו התגרש או מישהו פוטר מעבודה, זה צריך להיות בן אדם שהוא מגיש שהחיים שלו בסיכון, בסכנה. וזה ההגדרה, בהגדרה של PTSD. אז כשמישהו עובר איזה חוויה טראומטית, יש חמש אופציות שהוא יצא מזה, או איזה chronic dysfunction, איזה ירידה בתפקוד במשך הזמן, או recovery לגמרי, או resilience, איזה חוסן, או post-traumatic growth, וזה שונה מ-resilience, ונדבר בהמשך, ויש delayed reactions, איזה תקופות שאנחנו אומרים בהמשך. אז מה זה post-traumatic growth? אנחנו מדברים על resilience. Resilience זה לא post-traumatic growth. כי resilience, יש דווקא משהו inverse correlation. זאת אומרת, כמה שיותר resilience, חוסן, שהבן אדם לא מגיב לטראומה, יש פחות איזה growth, יש פחות יכולת שלו ממש לצאת ממצב יותר חזק. וזה מאוד מעניין, כי זה בדיוק הפוך ממה שאנחנו חושבים. אז מישהו שיוצא עם post-traumatic growth, זה לא דווקא אני שרדתי, אבל אני שרדתי ואפילו גדלתי מזה, זה נתן לי משהו נוסף. אני יצאתי מזה משהו יותר חזק. אני נכנסתי בתוך עצמי ויצאתי משהו אפילו יותר. אז יותר איזה הערכה לחיים, איזה חוויה של הכוחות שלי, אולי משהו יכול להיות משהו יותר עמוק בעולם הרוחני שלי, והיחסים, היחסים, הקשרים עם אנשים יכול להיות יותר טובים. אז מה עם רופאים? אנחנו מדברים על רופאים, רזיליאנס. רזיליאנס, אנחנו יודעים שבתוך האושוויץ לא רק היו אנשים שסבלו, סתם נכנסו ונכנסו לתאי גס, אבל הרבה אנשים עבדו שם. והרופאים, בעיקר, שהם הגיעו לשם, הם נכנסו מהר מאוד, כמעט ישר לעבודה כרופא. וכשאני רציתי לבדוק את המצב הזה, אני רציתי אולי העבודה הכי חשובה על הנושא הזה, על ידי... דוקטור שטראוס, תשתף בבקשה את המצגת שוב, הייתה תקלה שמישהו שיתף את המסך שלו. אוקיי. אוקיי, אז הרופאים שם באושוויץ, הם שרדו בממוצע של 20 חודשים, והם עברו דברים מאוד קשים, התעללות, עינויים, איום של מוות, והרבה מהם כתבו מה שהם עברו. והיו שני דברים שחשוב לדבר על הנושא של חוסן ורופאים. גם החוסן עצמם, איך הם שרדו את זה, אבל לא רק זה, ויותר חשוב, איך הם עזרו לאנשים אחרים לשרוד מה שהם עזרו. וזה מדהים, וזה הדבר אני רוצה גם לדבר על זה. אז איך הרופאים עצמם שרדו? קודם כל הם ממש רצו לשרוד, ממש היה להם איזה single mindedness כדי לשרוד, כדי לחיות, כדי לצאת מזה. היה להם כמה מנגנון הגנה שנדבר בהמשך. הם לא דיברו עליהם שהם מסכנים, דווקא הפוך, דיברו שהם לא מסכנים, ויש להם איזו יכולת או משימה כדי לעזור לאנשים אחרים, ומתוך זה מצאו את המשמעות שלהם. הם שמו דגש על החוויות של אנשים אחרים ודלב דווקא שלהם, למרות שבעיקר החוויה שלהם והתנאים שלהם היו יותר טובים מהאסירים האחרים או מאנשים אחרים, והרבה מהם היו אנשים ממוצעים, אבל ממש עלו למשימה.
ופיין והלפין דיברו על הטרייז, על הטרייץ של הרופאים עם חיסון. קודם כל, מצאו משמעות, הם עבדו קשה בעבודה שלהם, וזה גם נתן להם איזה סוג של חסינות נגד הסבל הרגשי. היה להם איזה סוג של שליטה במה שהם עשו, לפחות בדלת אמות של העבודה שלהם כרופאים, למרות שלא היה להם שום תנאים לעבוד כרופאים, אבל היה להם משהו קצת, ונתן להם להיות עדיין לשמור על הזהות שלהם, ולפחות להחליט על כמה דברים בדלת אמות שלהם. והיו מאוד נוקשים, והיו נחישות כדי לשרוד, וזה מול המושג בצד השני הקיצוני של המוסלמן, שאנחנו יודעים שזה אנשים פשוט גבר, כן, אז חסרי אונים ולא המשיכו. אז התנאים של האישיות שלהם עצמם, מה קרה, אם ממש חוקרים את האישיות עצמם, הרזיליאנס, החוסן, הנחישות, ההתמדה, האחריות, ביטחון עצמי, היה להם ביטחון עצמי. ביטחון עצמי, לאו דווקא משהו שרואים מבחוץ. הרבה אנשים נראים ביטחון עצמי כשמדברים איתם, ויודעים שבתוך עצמם אין ביטחון עצמי. אבל זה רופאים שבתוך עצמם היה להם ביטחון עצמי ו-perseverance. והם דיברו, הרופאים שכתבו על החוויות שלהם, שסדו, אומרים שזה דברים שהם הצליחו להביא לחוויה שלהם מהחיים שלהם, מאיפה שהם גדלו. וזה לא משהו שסתם פתאום רואים את זה, זה משהו שסוג של evolved over time. והרבה פעמים זה קשור לחוויות בתוך המשפחה שלהם. והחוויה של הרופאים גם בתוך עצמם, בינם זה גם עזר מאוד. לדוגמה, דוקטור לואי מקילס באושוויץ, הוא אמר שהיה להם כרופאים תנאים יותר טובים, אנחנו שיתפנו את זה בינינו, לא עניין של לקחנו את זה לעצמנו. תמיד שרופאים היה לנו תנאים, אנחנו עזרנו לעוד רופא כדי לתת להם איזה חוש שאנחנו ביחד, אנחנו לא לבד, וזה נתן לנו חוש של להיות בן אדם, sense of being, human being, איך הוא תיאר את זה. שהוא אומר שאם אנחנו יכולים לשמור על ערכים בתוך קבוצה קטנה, זה נתן לנו איזה צורך או איזה understanding, איזה סיבה כדי לחיות. דוקטור מרגריטה שוואבובה אמר שהצלחתי לשרוד ולתפקד רק כשעבדתי ביחד עם הקולגות שלי. וזה נתן להם איזה זהות חיובי, גם סטאב דיבר על זה. סנטור ג'ון מקיין, שהיה אסיר שבוי בווייטנאם, הוא אמר, בשבילי, מה נתן לי את היכולת לשרוד? רק לעשות tapping on the walls. הוא דפק על החומה, והוא שמע אנשים אחרים, כי הוא היה בבידוד שם, וזה נתן לי את היכולת או את כדי לשרוד, וזה עשה לי את הכל. וגם החלק של ה-early fame, היחסים המוקדמים של המשפחה, של להיות ביחד, החום שהיה להם, את החוש הומור, זה נתן להם הרבה. כמעט כולם דיברו על זה, שחשבו וזכרו מה היה להם, מאיפה הם הגיעו. בקשרים שלהם, nuclear family, כשהם גדלו, זה נתן להם הרבה. ודווקא המשפחות האלה, שזה לא דווקא אנשים עם כסף, זה, אבל מאוד מוצלחים, והורים שדרשו מהילדים שלהם לסיים את הלימודים ולהיות הכי טוב שאפשר, ומזה זה נתן להם ביטחון עצמי, את הנחישות ואת הקומפשן וביטחון עצמי. גם היה, דיברנו על זה שהיה מנגנון הגנה, וטוב, זה ביחד, רק על זה אפשר לדבר שעתיים, על האלטרואיזם, מצאו משהו חיובי בזה, rationalization, fantasy, hatred, גם הכעס נתן להם איזה משהו כדי לשרוד, ו-passive aggression, וזה גם מוריד את החרדה ומשפר את הביטחון עצמי. בצד שני, היה להם איזה, את הרצון שלהם לשמור על הרווחה של המטופלים שלהם בתוך האשרות, אבל בצד שני, צריכים לשמור לעצמם, כי הם גם סבלו. אז זה ממש קונפליקט שהם, אבל האתיקה הרפואית נתן להם את היכולת כדי לשרוד. אז בואו נעבור לצד השני. איך הם כרופאים
אם היה להם את החוסן לעצמם, מה, איך הם עזרו לאנשים אחרים כדי לשרוד? ודיברו על זה כמה אנשים ששרדו, וגם גם רופאים עצמם, ששלושה דברים. קודם כל, ה-compassion, כדי, כדי לשים לב לסבל של השחרים, אומץ לב, וגם תמיד, אם אני לא יכול למצוא את האנטיבוטיקה שיכול לעזור, לפחות מילים יכולים לעזור. אני רוצה לתת לכם כמה דוגמאות. דוקטור סימה וייסמן לא היה לה היכולת לעזור הרבה, כי לא היה להם תרופות וכו', אבל פעם שמנגלה הגיע, והיא ידעה שמנגלה, והיה מישהו עם בהיריון, היא הצליחה להציל את החיים של אישה בהיריון, כי היא שמה אישה אחרת ערומה מול מנגלה, באיזה תור, כדי שהוא ישים לב, והוא אמר לאישה, אל תירגי, אל תירגי, אני אשמור לה ואני אצליח להציל אותך אפילו שאת בהיריון. דוקטור לואי מקילס, הוא היה עוזר לאנשים לשים אותם במקומות כדי לחוות אותם, כדי להחביא אותם, כדי להציל אותם, והוא אמר, אל תירגעו, יהיה בסדר, יהיה בסדר, כל הזמן יהיה בסדר. זה מה שעזר לאנשים. ג'זל פרל, שהוא אמר שאפילו שהיא ידעה שהם הולכים למות, היא אומרת שאל תירגע, יהיה בסדר. דוקטור לינה בריידה, שהיא ממש הלכה נגד הקצינים שם, והיא קיבלה הרבה כבוד אפילו מאנשים. ויקטור פרנקל היה לו יכולת כדי לברוח, והוא החליט באיזה מחנה, לא דווקא באושוויץ, למרות שהוא היה באושוויץ לפני זה, הוא אמר, הוא החליט להישאר עם המטופלים שלו, כי זה נתן לו inward peace, והוא נתן רק עם מילים כדי לעזור לאנשים. ורק עם המילים הצליחו לעזור. דוקטור רוזנצוויג ואושוויץ, we cured many with good words, sitting with patients and listening to their complaints. פרימו לוי גם, הוא אמר שהרופאים אמרו לאנשים, אפילו שאתם סובלים, תיזהרו מה-gray zone, כדי לשמור למוסריות שלכם, כדי לשרוד. לא נדבר על אלי ויזל, אבל פעם הוא היה איזה חוויה מרופא שאמר, כדי לשמור על עצמו, הוא צריך לקחת אוכל של האבא, אבל זה משהו אחר וזה מעניין. היה עוד רופאה בשם אלינה ברידי, שהיא אמרה שאל תרגיל, זה יעבור, אפילו כל הכאבים שהיא עברה. אז הם אמרו שאפילו שידעו שאנשים הולכים לתאי גז, הם החליטו כרופאים לא להגיד שהם עוברים. דוקטור סימה וייסמן, מה זה יעזור אם הם עשו מרד? כי הם גם, הם סבלו אפילו יותר, אז לא נגיד להם. ויש משהו, לא ניכנס לזה, אבל גם העניין של השנאה, זה עזר לרופאים כדי לשרוד. זה נתן להם איזו תחושה של דיגניטי וסופוסטים, כי זה נותן לנו גם קצת הומניטי. זה נתן איזה חוש של איזה מטרה בחיים. ואפילו נתנו את הדם שלהם כדי לעזור לאנשים אחרים לשרוד, ולא נתנו את הדיגניטי להיפרד מאנשים. קראו תמיד אנשים עם השמות שלהם, כי זה נתן. ולסיום, משהו מאוד מעניין. פרויד אמר, אם לוקחים קבוצה של אנשים ורודים אותם מכל אוכל, מכל תנאי של בני אדם, ואין אוכל, אין תנאים, אז כולם יהיו בדיוק אותו דבר. כולם נראה את ה-uniform expression of the one unsatisfied insect. זה אומר שכולם יהיו בדיוק אותו דבר. והחוויה של הרופאים בתוך אושוויץ, זה הוכיח שפרויד היה טעה בגדול. כי עיקר העניין של התנהגות של בני אדם זה בחירה. שהאדם עצמו מחליט לעצמו, זה לא קשור לתנאים שכולם יהיו בדיוק אותו דבר שאין אוכל. בן אדם מחליט לעצמו שכדי לחיות חיים של משמעות, אפילו שיש adversity ודברים כמו קשים, זה דורש איזה transcendence, ולא משנה איזה משמעות. אז העיקר בחוסן בחיים זה לא מה, אבל איך, לא מה עשיתי, אבל איך אני הצלחתי לחיות את החיים שלי. שירי מנדל, שחוותה את המוות של הבן שלה ממחבל כאן בארץ, היא אומרת שחוסן זה לא עניין של להיות,
אבל זה עניין של להיות ולא להתגבר. זה אני צריך את, להכניס את, ה, את, ה, את ה, הבן אדם, אני החדש, אפילו שאני ממש שבול לגמרי, שאנחנו כל הזמן צריכים להיות יותר ויותר, אנחנו צריכים להתחבר למה שיותר מאיתנו. וזה מה שרופאים בו אשוויץ עשו, אומרים שאתיקה רופאית שלי ואת החוויה של בני אדם, זה מה שמאוד חשוב לי. Giselle Pearl, היא אמרה, I will remain a human being to the last minutes of my life. Whatever that will come, לא משנה מה לעמוד כרופאה כאן באשוויץ, אבל אני לא עושה שום דבר שיכול להוריד את האתיקה הרופאית שלי ובחיים שלי. ויקטור פרנקל, כולנו מכירים, הוא אומר, שאנחנו במצב שאנחנו לא יכולים לשנות, אז האתגר שלנו לשנות את עצמנו. וזה ה-power of reframing, לשנות את הסיפור. אנחנו יכולים להוריד את הכל מבן אדם, אבל הדבר האחרון שלו, זה to choose one's attitude in any given set circumstances, to choose one's own way. אז מה זאת אומרת? בין stimulus ו-response, יש איזה חלל. ובתוך החלל, זה הכוח שלנו להחליט איך אני מגיב. וזה מה שבונה את החוסן שלי. בתוך התגובה שלנו, שם ה-growth ואת החושיות שלנו. וזה חוסן שרופאים אמרו לעצמם ואיך הם עזרו לאנשים אחרים. ואני אסיים את זה מאלי ויזל, שכולנו יודעים איך הוא סבל גם בתוך אושוויץ, ומה הוא אמר. וזה אחד מהציטוטים בשבילי אולי הכי חשובים כרופא. הוא אומר, כשאני חושב על הרופאים הנאצים, the medical executioners, התליינים הרופאים, אז לא, אז I lose hope, אין לי תקווה. אבל כדי למצוא את זה שוב, אני חושב על אחרים, the victim doctors, הרופאים היהודים שגם היו קורבנות שם. שוב אני רואה את הפנים שלהם, the ashened faces. Am I naive in believing that medicine is still a noble profession, upholding the highest ethical principles? For the ill, עבור החולים, הרופאים עדיין עומדים שם לחיים, ולכולנו את התקווה. תודה רבה. תודה רבה. הרצאה מצוינת. באופן אישי זה דיבר אליי כל הזמן, כי לפני כמה שנים נתנו לי לבדוק עבודת גמר ברפואה, ולא ברפואה, עבודת גמר בהיסטוריה, שאף אחד לא רצה לבדוק אותו, וזה שיצא כספר של רוס אלפין, על ה-Jewish Doctors and the Holocaust, the Anatomy of Survival in Auschwitz, ואני ראיתי שפיתחת את זה הלאה. ומאוד שמח לזה. האם יש שאלות? שלום ראל, תודה רבה על ההרצאה האופטימית, הייתי אומרת, והיפה, ואני תוהה ככה, פרופסור אבי אורי פתח בבוקר בצמיחה, ואנחנו מסיימים עכשיו איתך בסוג של החוסן, ואולי זה כאילו ממשיך להשלים את זה, ואני שואלת את עצמי, כמה רופאים נבדקו בשביל שנצביע על זה כתופעה? כל כך הרבה אנשים, ניצולי שואה, צעקו בלילות ואף אחד לא בדק אותם בכלל. הם תפקדו ביום, אבל אף אחד לא דיבר על הצלקות שלהם ולא טיפל בהם. האם אנחנו מספרים לעצמנו איזשהו סיפור שזה אופציה, זה בוודאי, אבל מה בפועל? אחוז השבר שאנשים שלא יצאו מהטראומה הזאת, למרות שהם תפקדו, לעומת המחשבה הזאת שאנחנו רוצים באמת להיאחז בה, ואנחנו מאמינים בה, ולא חסר ציטוטים שאנחנו יכולים להוציא ולשלוף ברגעים מסוימים שאנשים הביעו את עצמם. אבל איך באמת אנחנו בודקים את הדבר החשוב הזה? אבל זה בדיוק זה, אני רוצה, אני חושב שזה טעות בתפיסה שמסתכלים על כל ניצולי שואה כמסכן. הם הגיעו לארץ ובנו את המדינה, מצאו לדוגמה משמעות אלה, חלק מהם מזה. ולהגיד שכולנו מסכנים שסובלים מתסמון הפוסט-טראומטי, זה טעות, כי זה שם אותם כאיזה הגדרה של מטופל וחולה, וזה לא נכון. אני מסכימה עם זה. כולם סבלו מטראומה, אבל לא כולנו חולים. אני מסכימה עם זה, אני לא... ישראל, אני לא אומרת שזה לא, שצריך להתייחס אליהם רק כקורבנות, או לפרש את זה כמסכנות. אבל מכאן ועד המטוטלת השנייה, שלהסתכל על זה שכאילו, יש איזה כוחות עילאיים שבכל מצב,
הרי בסופו של דבר, אם תיקח הרבה רופאים, ברגעים הקריטיים, כשהתחילו הגירושים, אם ניקח לדוגמה את ורשה, התחיל גל של התאבדויות בין הרופאים, לא מעטים. כשאנחנו מסתכלים על תגובות בהולנד, או בגרמניה עצמה, היה גל התאבדויות מאוד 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 גדול, גם של רופאים, לפי מה שעולה מהספרות. אם כי דווקא לא אצל רופאים, לא אצל אנשי צווארון לבן, שלא היו להם תקוות גדולות, במערב אירופה האכזבה הייתה עצומה, הרי אנשים רצו להתערות, והם חשבו שהם יצליחו, ואז בא הדבר הזה עד כדי כך. אבל אני אומרת, בסוף מתי אתה בוחן את החוסן הזה? כי כשאנשים, רופאים נעמדו בדרך לטרבלינקה, אנחנו רואים דוגמאות של התאבדויות. אוקיי, אני... לא מעטות. אבל אין ספק שאנשים סבלו, ואנשים סבלו הרבה מטראומה ופוסט-טראומה, אבל כמטפל, אני צריך לחזק את החלק החיובי, ולעזור ולעודד אנשים לשים דגש על החלק החיובי, ולשים אותה דגש על המחלה, על החולי, זה לא תורם לבן אדם אם אני רוצה לעזור לו לחזור לתפקוד. אז זה גישה אחרת, זה positive psychology movement. זה לא פסיכודינמי של פרויד לדבר על הקשר שלו בגיל חצי שנה שהוא הלך לשירותים. אני רוצה לדבר על חלק החיובי, לעזור לבן אדם לתפקד ולעזור לחזור לזה, ולהסתכל עליהם כמסכן, אני לא חושב שזה תמיד עוזר. אם יש מחלה, אני אטפל במחלה, והרבה פעמים אפילו עם תרופות. אני לא רוצה להוריד את החשיבות של המחלה, אבל אני רוצה לחזק את החלק החיובי. וזה מה שאני רוצה, לשנות קצת את הגישה, את המוזיקה שם ברקע, ולהגיד שיש דברים מאוד חשובים, שגם לחיובי, שאפשר לשים דגש על החלק הזה, כדי לעזור להם למצוא איזה חיים יותר משמעותיים בהמשך. תודה. אני חושב שיש עוד, השאלה הזו גם קשורה לשאלה היסטורית אחרת, שהיא שרופאים כקבוצה סוציולוגית, זאת אומרת, שרדו יותר מאחרים. אז יש בהסברים, יש כן, זה נתן להם איזשהו מקום כוח, או מקום על, וגישה לכל מיני דברים שלאחרים לא היה, אבל היה גם העניין של הם טיפלו באחרים, אז הם... השאיר אותם יותר בחיים. את רוצה גם לדבר? אני רוצה לשתף אתכם בהרגשה שלי, זה לא רק לגבי רופאים, אלא לגבי ניצולי שואה שלא דיברו. לפי דעתי, קודם כל, הגישה שהם לא חולים היא נכונה, הם אנשים ששרדו והם גיבורים. אבל לפי דעתי, מה שהם עשו, הם שמרו על הדור הבא. הם לא רצו שיגדל דור חולה, דור מסכן, דור רדוף, ובהתנהגות שלהם, הם ממש, אני חושבת, הצילו את הדור הבא. אך לא אחר כך לספר לנכדים, אבל זה היה מעשה מאוד גדול לפי דעתי. תודה רבה, בכל אופן. נעבור להרצאה השלישית.